וידאו. כן. כן, ניסן עזרן הגדול, זה וידאו. סי. מרה. אל תיסעו בלי שריקה, אוקיי? אל תיסעו בלי שריקה במבה. הלאה, תן. שזה אתם נמצאים פה, בכדי שהאלה מהנערים והזה לא יתרגשו פה. תראה איך הוא משאיר לביטון אבק. תיתנו להם ביטחון. זה דור העתיד שלנו. תן, הלאה, תן, עידן. תן, זוהר. אחרון עליך. תן גול. כולם פה. כולם. מה עם דודי ביטון? זה עולה לאתר בשביל האוהדים היקרים שלנו, שיראו שמכבי יפו משקיעה את כל כולה. מה עם דודי ביטון? צילמת את דודי? כולם מצולמים. כולם בלי יוצא מהכלל. נשיקה לאוהדים, זה לכל האוהדים. דקה יש לכם. 4 ראשי, תאומים, כל מה שצריך. אני סומך עליך, ביטון. שהוא יעשה את הילדים כוכבים. אמרתי, סליחה. עדן, איך התחושה להתאמן עם הבוגרים? אתה מתרגש? בסדר, בעזרת השם נקווה שתגיע למעמד הזה, הלוואי. כמה שיותר מהר. הוא לא יכול לברוח, הוא רוצה לברוח, הוא לא יכול. אין שחקן יפו שיברח ממני. כל הרביעייה פנים לגדר, אומרים שריקה, בם, 100%. עד לפה, פנימה. איך התחושה? טוב. כיף? כן. תגיד לו עוד 5 דקות.